שלום וברכה לכולם. ברצוני לפנות לעם ישראל כולו. בנים יקרים ואהובים, מבנות חשובות ונהדרות. כולנו עברנו מהפכה. מ-7 באוקטובר, לפני קרוב לשנתיים. מהפכה של ממש בכל מדינת ישראל. כל מה שקורה מבחינה ביטחונית, בהתחלה זה היה שבר וזעזוע עמוק, וברוך השם כיום אנחנו במצב הרבה יותר טוב, עם ממש שינויים דרמטיים במצב הביטחוני, מדרום ומצפון, ממזרח, במזרח הרחוק, מאיראן. ברוך השם, אחרי המלחמה הנפלאה, מלחמת 12 הימים, הנשיא התחלף במשך השנתיים האלה, נשיא ארצות הברית, שמאוד אוהד לישראל. ובכל זאת, לצערנו המחירים היו קשים, אפילו קשים מאוד מאוד, ואצל משפחות רבות קשים מנשוא. דם רב נשפך. משפחות רבות עדיין בספק על יקירם שחטוף בעזה. וכולם כמובן מקווים שהסיפור הזה מאחורינו. אבל אם משקיפים היסטורית, כל מישהו שחושב בהיגיון מבין שאין שום ערבות לכך שזה לא יחזור על עצמו בהמשך, בפרט לאור ההתנהלות הממשלתית עם עסקאות שחרורי המחבלים, שמבחינה מתמטית פשוטה מובילות בהכרח את 7 באוקטובר הבא, כפי שאפשר לראות מעסקת שליט. וכאן השאלה הנשאלת, איך עושים בניהול המדינה, איך עושים בתפיסת העולם של אלה שגרים במדינה, שיהיה ברור לנו, וממילא יהיה ברור לעומדים בראשנו, איך להתנהג בצורה שלא יחזור המצב על עצמו שוב. כמובן שהשאלה היא שאלה יסודית. הסיפור של 7 באוקטובר זה רק ההקצנה של העניין. בעיקר החיכוכים בין מדינת ישראל למדינה פלסטינית כביכול כבר מאז קום המדינה. לאורך כל כמה שנים חיכוכים בלתי פוסקים. מי שיודע היסטוריה, גם לפני קום המדינה החיכוכים בין הערבים ליהודים היו דברים שהיו קורים מדי פעם. נוסיף לזה גם את המחלוקות מבפנים, מתוך עם ישראל, מתוך מדינת ישראל. כל כך הרבה שנאה עברנו ב3 שנים האחרונות, יותר מדויק ב5 שנים האחרונות. כל כך הרבה מערכות בחירות רוויות ברוע, בפירוד, בפיצול. מה עושים כדי לאחד את העם הזה? איך נוכל לדעת איך העם הזה באמת צריך להתנהל, שלא כל אחד יתווכח ויגיד את שיטתו, יגרום לשנאה ומחלוקת עד כדי איומים במלחמת אחים, בקרע בלתי מתאחה. השאלה היא שאלת השאלות. כדי לענות עליה נצטרך
לברר מהשורש על מה יושבת המדינה הזאת, מה המולדת שלה, מאיפה היא באה, לפי איזה עיקרון היא אמורה להתנהל, מי קבע את חוקי היסוד שלה, האם זה קביעה צודקת, וממילא נוכל לדעת לאן פניה המועדות. בעזרת השם, בהמשך נשתדל לגעת ביסודות של הדברים האלו. כמובן שכל יסוד אפשר להרחיב עליו בפרטים הרבה מאוד, ובעזרת השם מזה נגיע לתקווה טובה, להצלחה ושלום וחיים שלווים וטובים לכולנו. להשתמע.